ואברי בא לארץ, עשו אותו במקום, באופן חשאי, עשו לו משפט. לא יכלו להוכיח שום דבר על מה שקרה במצרים. אז האסירים עוד לא חזרו. עשו, עשו חיפוש אצלו בבית בחיפה, מצאו נשק וכל מיני מסמכים סודיים. עצרו אותו, עשו לו משפט חשאי בפני השופט הלוי, המפורסם, בנימין הלוי, זה שאמר שקסטנר מכר את נשמתו לשטן. זה גם כן אותה, דילגתי. וקראו איתם לדברים. ובכן, עשו לו משפט. במשפט, אברי טען, משפט היה חשאי, כמובן לא ידעו אפילו על קיומו, ואברי טען בפני השופט שזה הכל מפוברק. השופט אמר, למה שעשו דבר כזה? אז הוא סיפר לשופט את הסיפור הזה, מה קרה בקהיר. שופט נרעש. הוא היה איש נורא תמים, עם עיניים כחולות כאלה גדולות, תמימות טוטלית. גם לא חכם גדול, כפי שראיתי שהוא בא לכנסת. וכתב מכתב נרעש לבן גוריון. בן גוריון פתח בחקירה, כאילו. כל זה רק קרה שהוא היה בשדה בוקר. יום אחד מצלצלים פה בדלת, ואני שומע קול של ילדה. אומרת, אורי אבנרי, האמא שלי עומדת למטה באוטו ורוצה לדבר איתך. ירדתי, פינה פה במקום חשוך, בערב כבר, נמצא אוטו, באוטו יושב אדם נכה, נכה רגליים. ואישה מאוד שמנה, והיא אומרת, אני אחותו של אברי, ואני רוצה לספר לך מה קרה באמת, ואני רוצה שתפרסם. טוב, לפרסם לא היה מה לדבר, אבל ישבתי איתה באוטו החשוך, והיא סיפרה לי את כל הסיפור הזה שסיפרת לך עכשיו.